היה לנו משחק שהתוצאה בו היא נפלאה בשבילנו. זה הנקודה הראשונה בליגת האומות, משחק ראשון שלא קיבלנו גול. מלחמה והקרבה גדולה מאוד של השחקנים שלנו, גם דקות של יכולת יוצאת מן הכלל. יש לנו חבר'ה רציניים מאוד בנבחרת ישראל, אנחנו מרגישים, ואני חושב שכל מי שראה את המשחק הזה מרגיש, שיש פה נבחרת שמאוד מאוד רוצה לייצר ומאוד רוצה להביא גאווה לעם שלה. להודות לשני ארגונים, אחד זה באמת השב"כ ששומר עלינו יום ולילה ועושה עבודה מדהימה, היה פה ראש השירות ואמר כמה מילים לפני המשחק, וגם תודה לרשויות הצרפתיות שסיפקו את ההבטחה. אנחנו מרגישים בטוחים מאוד במדינה שלהם, נותנים לנו את הכבוד הראוי ומארחים אותנו בצורה מדהימה במדינה שלהם. לנו נוכחות של כל הנשיאים כמובן, מר סרקוזי, מר הולנד ומקרון. אז תודה רבה.